טוב, הרבה שואלים אותי, חיים, תסביר לנו מה זה אבחון דידקטי, אנחנו צופים בך הרבה, שומעים עליך הרבה, מה זה אבחון דידקטי בעצם? אז אני אסביר את זה בקצרה, בכמה מילים. אבחון דידקטי, ישנם תלמידים שהולכים לבית הספר, לא מרגישים חוויה מהלמידה, קשה להם בחשבון, בעברית, בשאר המקצועות, לא מוצאים את עצמם בכיתה, המורה מתקשר הרבה להורים, תלונות על הילד שהוא לא מקשיב בשיעורים, שהוא לא מוצא את עצמו והוא יוצא, נכנס, מפריע לחברים. ברגע שאתם שומעים שיש קושי לילד, זה הזמן לאבחון דידקטי, מגיע לאבחון שעושים לו אבחון קריאה, כתיבה, שפה, חשיבה, זיכרון, קשב, בודקים בדיוק איפה הקושי של התלמיד לשבת וללמוד. ברגע שאנחנו יודעים בדיוק איפה הקושי של התלמיד בלמידה, אנחנו נותנים המלצות להורים, המלצות לבית הספר, המלצות מקצועיות לכל איש מקצוע שיכול לעזור לו, וככה הילד עולה לדרך חדשה.